אז השקדיה פורחת ושמש פז זורחת, ציפורים בראש כל גג מבשרות את בוא החג. איזה חג? חג אהבה, ולנטיינס דיי, נכון? השנה היא שנת 260 לספירה. הקיסר הרומאי קלאודיוס מחליט, יש לו איזו חשיבה שחיילים רווקים הם חיילים טובים יותר מחיילים נשואים. אז הוא אוסר נישואים בכל האימפריה. שום הוא חושב שלא יודע, לא יודע למה הוא חשב, ואולי בגלל שהוא לא רוצה שחיילים יתגעגעו הביתה והם יוכלו להיות מעבר לקווי האויב במשך הרבה תקופה ארוכה בלי להתגעגע הביתה, אז הוא אוסר נישואים. יש בחור אחד שמחליט אמיץ, שמספיק אמיץ והוא מצפצף על הקיסר, לבחור הזה קוראים ולנטינו. אנחנו מכירים מהשיר ולנטינו, אז אותו שם, לא אותו בן אדם. אותו ולנטינו הוא כומר, והוא מחליט, הוא כל כך מאמין באהבה, הוא כל כך מאמין בזוגיות, שהוא מחליט להשיא זוגות בסתר. ככה הוא פועל במשך כמה שנים, עד שהקיסר קלאודיוס שומע את זה, ושולח אותו לכלא. ולנטינו יושב בכלא, וכשהוא בכלא יש הרבה אסירים אחרים, עוד קרה לו, הוא ממשיך ללמד ולספר על אהבה ועל כל מיני חוכמות. אחד הסוהרים שלו שומע כמה בן אדם חכם ומחליט לנצל את זה. הוא מביא את הבת שלו, יוליה, שהיא עיוורת, והוא אומר, את כבר עיוורת, בואי איתי לכלא, בואי איתי לעבודה, איך אומרים את זה, parents, kids at work day, נכון, הוא מביא את הבת שלו לכלא יום אחד, והוא אומר לו, בואי תשבי עם ולנטינו, והוא ילמד אותה. וככה ולנטינו מלמד אותה על אהבה ועל כמה העולם יפה, וכל מיני חוכמות רומא וחוכמות פילוסופיה והומורוס ואפלטון וכל הדברים האלה שאנחנו מכירים. וגם כל האסירים שומעים, ממשיכים ללמוד. הקיסר שומע את זה, אומר, מה זאת אומרת? לא הבנת את זה, הוא קורא לו, הוא מביא אותו אליו למשפט, הוא אומר לו, אני אמרתי לך לא ללמד את זה. מה לא הבנת? יש לך שתי אפשרויות, אני רוצה מעכשיו שתחזור, תלך לכולם ותגיד להם באופן פומבי שכל מה שאמרת זה טעות, ושאתה חוזר בתשובה ורק הקיסר צודק. ולנטינו אומר, אני נאמן לאמת שלי, למה שאני מאמין בה, ואני לא מוכן לעשות את זה. קיסר אומר לו ככה, גוזר עליו מוות. וב-13 בפברואר, קיסר קלאודיוס גוזר על ולנטינו מוות, הוא שולח אותו חזרה לתא שלו, ללילה, וולנטינו חושב מה לעשות, הוא ממש עצוב שהוא הולך למות, אבל הוא לא מוכן לוותר על הערכים שלו, אז הוא מבקש מהסוהר שלו שיביא את הבת יוליה, כי הוא רוצה לדבר איתה פעם אחרונה, אבל הסוהר שלו אומר, אני לא יכול, אסור לי להביא אף אחד. ולנטינו אומר, אני יכול לרשום לה לפחות מכתב? אז הוא אומר לו, כן, אין בעיה. הסוהר מביא לו מכתב, הוא מביא לו נייר ועט, וולנטינו כותב, יוליה יקירתי, דיר יוליה, הוא מספר לה על כמה עולם יפה, והוא מבקש ממנה שאחרי מותי, ולנטינו כותב ככה, אחרי מותי בבקשה, תראי כמה עולם יפה, תפיצי אהבה בעולם, תראי כמה עולם חכם ומדהים, איזה יופי אלוהים ברא את העולם, אחרי הכל הוא היה כומר, והוא חותם From your Valentine. From your Valentine המפורסם שאנחנו מכירים, זה מזה, הוא חותם את המכתב ומביא את זה לסוהר. בבוקר, 14 לפברואר, שנת 270 לספירה, ולנטינו מוצא להורג. יוליה מקבלת את המכתב ופותחת אותו, והיא מבינה שזה ממנו והוא הוצא להורג, אבא שלה מספר לה שהוא הוצא להורג, והיא בוכה ובוכה ובוכה ומתרפאת מהעיוורון. והיא קוראת את המכתב וקוראת כל מה שוולנטינו ביקש ממנה, והיא באמת יוצאת לעולם ורואה כמה העולם יפה יחסית לעיוור, אבל בפברואר שום דבר לא פורח, אפילו הדובדבן עדיין לא פורח, שום דבר לא פורח. חוץ מדבר אחד, יש עץ אחד שפורח, בדיוק בתקופה הזאת, העץ היחיד שפורח, היא לוקחת חלק מהעץ הזה, הולכת לקבר של ולנטינו ונוטעת עץ שקדיה. יוליה נותנת עץ שקדיה על הקבר של ולנטינו. אז השקדיה פורחת יש לנו, ושמש פז זורחת, מה הקשר שמש? בתשרי נתן הדקל פרי שחום נחמד, בחשוון ירד יורה ועל גגי רקד, בכסלו נרקיס הופיע, בטבת ברד, ובשבט חמה הפציעה ליום אחד. יש יום אחד בשבט, אנחנו מכירים את זה עוד יותר טוב פה במרילנד, יש יום אחד בשבט שהשמש זורחת, ויש לנו הרבה מים מחשוון ומטבת, ויש לנו שמש ביחד,
אפשר להתחיל, משהו יכול להתחיל לצמוח, הצמחים צריכים קצת מים ושמש בשביל לצמוח. וזה ההתחלה של הצמיחה מתחילה עכשיו. כשהכל ריק, השקדיה צומחת, כשכל בעצם, כל הבריאה מתחדשת בשבט, בגלל שיש לנו שמש. מה החודש הבא? באדר על הניחוח מן הפרדסים, בניסן הונפו בכוח כל החרמשים, ביער הכל צמח, ובסיוון לא הבשיל, הבקיר. מה זה הבקיר? אם אמרנו ששבט זה ההתחלה של הצמיחה, אז מה השיא של הצמחים של העצים? הבקיר, אנחנו לוקחים, אחרי שהכל פורח, עצי הפרי פורחים, אחרי הפרח הם הופכים להיות פירות. יש מנהג בארץ, זה מצווה מהתורה בארץ, שאנחנו עוטפים את הפירות, את הפרי הראשון בכל עץ, עוטפים אותו בסרט מיוחד, ובסיוון אנחנו לוקחים את הפרי הראשון שהבשיל, שמים אותו בסל, את הסל שמים על הכתף, ועל הראש שמים זר פרחים, וסעלינו על כתפינו, ראשינו עטורים, מקצות הארץ בנו, הבאנו ביקורים, לוקחים את הפירות הראשונים לירושלים ואוכלים אותם לכולם ביחד. אז זה השיא של הפירות. עכשיו מבינים למה זה חג לאילנות, כי שם זה מתחיל. אבל חג ניחא, אבל ראש השנה לאילנות, נכון? ט"ו בשבט נקרא ראש השנה לאילנות. למה ראש השנה? למה כל כך מגזימים עם ראש השנה? 70 שנה לפני קלאודיוס וולנטינו, בעיר ציפורי שבגליל, יושבים חכמים וכותבים את מה שאנחנו מכירים היום, את המשנה, 6 סדרי משנה. ואחת מהמסכת קוראים לה מסכת ראש השנה. ראש השנה כולם מכירים מה זה, נכון? כמה ראש השנה יש? אחד. אומרים נכון, פעם אחת אומרים ראש השנה, ואז אומרים שנה טובה, ואז אומרים כמה חודשים אחר כך ניו ייר, שנה הכי טובה. אז כמה ראש השנה יש? מסכת ראש השנה מתחילה ככה: 4 ראשי שנים הם. איך 4? אמרנו 1 או 1.5. 4 ראשי שנים הם. ב1 בניסן ראש השנה למלכים, ב1 באלול ראש השנה למעשר בהמה, ב1 בתשרי ראש השנה לשנים ולשמיטים וליובלות, ב15 בשבט ראש השנה לאילנות. מה זה הדברים האלה? מה הקשר? אז בואו נראה באמת מה הקשר, כמה שזה לא, האם זה באמת משהו עתיק או שזה גם קשור לימינו אנו. אז האחד בניסן ראש השנה למלכים. מה זה אומר? שפעם בימי קדם כשהיה מלכים בישראל, אז כמה שנים יודעים שהמלך מלך? זה לא שקבוע כל 4 שנים, ב-20 בינואר זה מתחלף. עולה מלך, הוא מת, עולה עוד מלך, איך יודעים שעברה שנה? הגיע אחד בניסן, הוא מלך. לא משנה אם גם הוא עלה למלוכה באדר, הוא כבר הגיע ניסן, חודש אחד הוא מלך. נשמע קדום, נכון? קדום ופגני, אבל אנחנו יודעים מה התאריך לידה של הנסיכה או בת ראש הכפר? לא, אבל בת כמה היא? 16. איך אנחנו יודעים? 16 אביבים מלאו לבת ראש הכפר. אנחנו לא יודעים מה אתה... מכירים את השיר? 16 אביבים מלאו לבת ראש הכפר. זה שיר... טוב, מישהו פה הרבה זמן, אולי פסוק. אז אנחנו לא יודעים, 16 מלאו לנער הבלתי מנוצח, זה היה בלי מנהל קודם, נכון? אבל אנחנו לא יודעים בדיוק מה התאריך לידה שלה, אנחנו יודעים ש16 אביבים, כאילו ניסן, מלאו, אז אנחנו יודעים שהיא בת 16. אז זה ניסן. 1 באלול, ראש השנה למעשר בהמה. לא נדבר מה זה מעשר בהמה, אבל מה מאוד מוכר לנו, שקרוב ל1 באלול? לא משנה... נעשה את זה ככה, מתי מתחילים כיתה א'? כמה אנחנו כשאנחנו מתחילים כיתה א'? בגיל 6 מתחילים כיתה א'? או ב1 בספטמבר אחרי שאתה בן 6? אתה לא מתחיל בגיל שלך, אתה מתחיל ב1 בספטמבר. עכשיו להורים, בעיקר מי שהיה בישראל בזמן האחרון, באמת שלא, גם פה אותו דבר, מה אתם מעדיפים? בתור הורים לילדים צעירים, שהילדים, הבית ספר יתחיל ב1 בספטמבר, ואז 31 באוגוסט כולם שמחים, נכון, סוף סוף הילדים חוזרים לבית ספר, ושבוע לאחר מכן א' בתשרי, או שלא משנה מה, א' באלול מתחילים בית ספר, ואז לא משנה מה, יש לך 30 יום של חופש בין חופשת הקיץ לחופש של תשרי. אז זה 1 באלול. א' בתשרי ראש השנה שכולנו מכירים, שבעצם מתחילים לספור את השנה היהודית. היום אנחנו בשבט של שנת 5785 לבריאת העולם. והדבר האחרון, ראש השנה האחרון, ראש השנה לאילנות, או מה שאנחנו מכירים עכשיו ניו ייר, שיותר זה. אז ניו ייר, שזה חג נוצרי אוניברסלי אפשר להגיד, אבל
מצד שני, גם בתור האזרחים, איך זה משפיע עלינו? יש דבר אחד שמשפיע, עם ראש השנה, לא משנה כמה אתה לא יהודי או כמה אתה פחות יהודי או כמה אתה מאוד יהודי, בין אם ראש השנה זה היום שאתה הולך יומיים לבית כנסת, ראש השנה של א' בתשרי, לבין אם אתה פחות, ראש השנה זה היום שבו אתה נוסע לבית הכנסת, או אם אתה ממש ראש השנה זה בו היום ש-JD סגור, או גם כמו הילדים שלי שעומדים בית ספר יהודי, אבל יש גם הרבה לא יהודים, אז ראש השנה, גם אם אתה לא יהודי שלומד באלף בית מונטסורי, בטקרמן שמה, אז גם אם אתה ממש לא יהודי, כאילו ממש בכלל לא יהודי, ראש השנה זה היום שהוא עדיין משפיע לך על החיים, כי זה היום שילדים לא הולכים לבית ספר. אז זה ממש משפיע עלינו על החיים, לא משנה כמה אנחנו בסקאלה של יהדות. אבל ה-1 בינואר, איך זה משפיע עלינו? ה-1 בינואר, 1 בינואר. איך זה משפיע עלינו על החיים? עוד יום, פה זה ממש חופשת New Year's, בארץ זה איזשהו ערב של חגיגות שמותר לעשות רעש. אבל אם אתה עצמאי, פותח עסק, לא משנה מתי פתחת את העסק במהלך השנה, גם אם פתחת את זה בנובמבר, ב-1 בינואר תבוא לרואה חשבון שלך ותגיש מס הכנסה, זה שנת המס מה שנקרא. דבר האחרון, 15, בעצם ט"ו בשבט, 15 בשבט, למה צריך ראש השנה לאילנות? כי יש משהו ביהדות שקוראים לו עורלה. אין פה בקבוקי יין על השולחן, אבל פעם הבאה שתראו בקבוק יין מהארץ, כתוב כשר ללא חשש עורלה. מה זה עורלה? זה לא רק איזה של ברית מילה, זה 3 שנים מהרגע שהעץ גדל, עץ הפרי גדל בארץ, אסור לאכול מהפירות שלו. מתי העץ בן 3? מתי שירקתי את הגרעין של התפוח לרצפה? אני לא זוכר. אבל מהרגע שהעץ התחיל לנבוט, 3 ט"ו בשבטים. אחרי 3 ט"ו בשבטים, זה בעצם הוא בן 3, ואז הוא כבר לא עורלה ואפשר להתחיל ליהנות ממנו. אז זה ראש השנה לאילנות. סליחה, לא, ראש השנה לאילנות זה יום ההולדת של הכנסת. אתה מגיע לסוף אבל, רגע, אני מדבר איתך פה על 2000 שנה אחורה, נכון, רגע, אבל נתן לנו ספוילר לסוף. וגם הם ללא... אז זה ראש השנה, אז יש לנו באמת בהיסטוריה היהודית, בתרבות היהודית, המון חיבור לארץ, לחיבור לארץ ולחיבור לצמחים. כמה מפה יש לכם שם של צמח, של פרי? תמר, גפן, רימון, אז אחים וזה, בסדר, אחים וזה שיש לכם שמות של צמחים, ממש זה חלק מהתרבות. כמה וכמה שירים נכתבו על צמחים ועל פירות. והחיבור הכי חזק, בט"ו בשבט זה ממש מגיע לשיא. למה אנחנו אוכלים פירות יבשים בט"ו בשבט? כי בגולה, בתפוצות, במשך אלפי שנים, ואנחנו פה בוושינגטון, רוצים ממש לחגוג את הפירות של ארץ ישראל. אבל אי אפשר לאכול ענבים מארץ ישראל, במרילנד, נכון? תוביל ענבים, הם התקלקלו בדרך, אז מייבשים את הענבים. ומביאים אותם לפה, ואי אפשר לאכול תאנים, אז מייבשים את התאנים ומביאים אותם לפה, ואי אפשר לאכול מישמישים, אז מייבשים את המישמיש, שולחים אותם לפה ושוכרים את הדבר הכי חשוב שהוא אג'ואים, נכון כפיר? גוגואים, עושים את הגוגו, בשביל מה אתה אוכל מישמיש? אז לכן אוכלים פירות יבשים, כי בגולה רצו כל כך את החיבור לארץ ישראל ששלחו את זה מיובש. האבסורד הוא שהמנהג חזר לארץ, ובארץ מייבאים פירות יבשים מטורקיה כדי לחגוג את הפירות שלנו, במקום לאכול פשוט פירות טריים. זה ממש הרבה חיבור בין העם היהודי, בין המסורת, בין התרבות, לבין פירות, וזה אם יש פירות שממש הסמל של ארץ ישראל, אז 7 המינים שבהם נשתבחה ארץ ישראל, שזה כתוב לנו בתורה, ארץ ישראל נשתבחה מ7 המינים, ארץ חיטה, ושעורה, וגפן ותאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש. אז לפניכם מוגשות 7 המינים. מי שלא סיים בצלחת כבר. נתחיל מההתחלה, נעבור על כל אחד זריז עם כמה נקודות מעניינות שקשורות לימינו, ונסיים עם מוזיקה. אז הראשון זה חיטה, יש לכם פה עוגיות שמצוירות עליהן חיטה. מהחיטה מכינים קמח. זה אחד, זה הבסיס של הבסיס, הכל זה חיטה. הדבר הראשון שאלוהים אומר לאדם הראשון כשהוא יוצא, מגרש אותו מגן עדן, בזיעת אפיך תאכל לחם. וכשחוגגים איזשהו משהו, אוכלים לחם בתנ"ך, זה סימן לחגיגה. בשבת יש לנו חלה על השולחן, כל דבר זה לחם, מלא דברים, מלא חנוכה כמובן, לחם וקמח. כשאסי נחטף על ידי חייזרים, מי שמכיר, יש להם זרת, מלא זרתות וקמח, מלא קמחים של קמח.
מי שמכיר, מלא קמח. אז זה החיטה, ואותה קוצרים, אנחנו קוצרים את החיטה בשבועות, שזה החג של החג הקציר. ומי שרוצה לקחת עוגיה, והחיטה עליה, נכנס עושה לך הסדר, וברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם, בורא מיני מזונות. אז זה החיטה, בסיס של הכל. שעורה. שעורה זה הדבר השני שנראה כמו חיטה. אותה אנחנו קוצרים בפסח, העומר, שפירת העומר זה השעורים. אין איזשהו, חוץ מספירת העומר שזה ממש ממש חזק, יש כמובן את השעורה שבעין, שזה לא קשור. יש את השעורה, מי שזוכר מושבניקים שלוקחים שעורה, ומה עושים איתה? אנחנו עושים לשרוול מתחת של המכנס, וזה עולה, ואז זה ממש לא נעים. ויש לנו כמובן את הבירה, שנשתה עד פורים, גם קצת אחרי פורים, כי בפסח זה אסור. אז בירה, אז אתם יכולים להזרים לחיים עם הבירה, זה השעורה שלנו. זה שעורה, ארץ חיטה, שעורה וגפן. גפן זה הפרי אולי, אפשר להגיד, הפרי הכי ממש מזוהה, יש לו הרבה דימויים דתיים ותרבותיים. באסלאם הוא יין בעצם, יין, באסלאם הוא אסור לחלוטין, אפילו בארץ, הלכתי כמה פעמים לסופר שיש שם מוכר מוסלמי אדוק, ואני קונה יין לפני שבת, אז הוא מבקש ממני להעביר אותו בזה, כי אפילו בבקבוק הסגור אסור לו לגעת. אז הוא אומר שאני אעביר את הבקבוק בזה, ואני שואל אותו רגע, זה כאילו בגללי, בגלל יין נסך שלא תיגע, הוא אומר לי, לא מבין מה אתה מדבר, לי מוסלמי, אסור לגעת בבקבוק הסגור. בנצרות זה כמובן חלק מהטקס, אצלנו זה חלק מכל טקס. זה הטקס, יש זמר, ראפר חסידי אמריקאי, קוראים לו ארי לסר. יש לו שיר מעולה שקוראים לו לחיים, שהוא מספר בעצם על יין במעגל החיים במעגל השנה היהודי, וזה מתחיל ככה. Well, I don't remember, but I have been told, first time I got drunk, I was 8 years old. The son of Abraham didn't waste no time. had wine at my breast just to ease my mind. הוא ממשיך ככה כל הפסח ושבעה וכו', כל מעגל החיים, הכל זה סביב יין. כמובן איך אפשר בלי נשתה לחיים, נשתה. אז מי ששותה, אין לנו יין, אבל יש לנו צימוקים פה. יין זה אחר כך, אבל יש לנו פה צימוקים, מי שרוצה. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם, בורא פרי העץ. זה הצימוקים שלנו, זה היין. ארץ חיטה, שעורה, גפן ותאנה. תאנה יבשה פה. רגע, שנייה לפני זה, איך אומרים קטיף ענבים? בציר. כל פרי יש ממש כמעט את השם שלו, אז זה בציר ענבים. עכשיו תאנה. רגע, אבל ענב לא גדל על עץ. הוא גדל על שיח כזה... אם זה עץ או שיח זה עץ. יש לו גזע אחד וזה, אבל זה... תאנה, אם כבר דיברנו על איך קוראים לקטיף תאנים, מישהו יודע? אריה. נכון, גדיל זה עוד מעט, אריית תאנים, הורים את התאנים, כשהתאנה בשלה קוראים לזה קיץ, באמת הם בשלה רק בקיץ, ואריה אחת הסיבות, כי זה באור ראשון, צריך לקום ממש לפנות בוקר, לפני שהחרקים כותבים את זה, הכל פה נבדק, כי בחלקם היו תולעים, זרקתי את זה, פתחתי את כולם, בדקתי, יכולים לאכול בחושך בשקט, אז באים לפנות בוקר וכותבים הורים את התאנים, עכשיו, תאנה זה משהו מאוד, אם יש צמח שהוא הכי ישראלי בעולם, זה תאנה. למה? זה הפרי הראשון שמוזכר לנו, לא כשאדם מגורש מעץ הדת, כשהוא בגן עדן, כשהוא עוד בגן עדן. מה הדבר הראשון שאדם וחווה עושים? הם מקסטחים. אין דבר יותר ישראלי מלקסטח. מה זה לקסטח? את הראשי תיבות אתם יודעים לבד. איך מקסטחים דאורייתא, לפי התורה? לוקחים עלי תאנה. ומקסטחים, ממש ככה, וזה כמובן מהאדם הראשון, ואז עם איזושהי הוכחה לא דתית כביכול, שעם ישראל, שאנחנו הישראלים קשורים לתנ"ך, כי אנחנו מעולים בלקסטח עוד מהאדם הראשון. אז זה התאנה שלנו, וכמובן יש את כל מלא אגדות על התאנה, מתחת לכל עץ תאנה יש, האגדה שמתחת לכל עץ תאנה מה יש? מושבניקים, מישהו? מערה, מכירים את זה? טוב, יש מושבניק גדל בחלק מהמושבים בארץ. מתחת לעצי תאנה כאן לרוב יש איזושהי מערה או תאנה גדלה מעל מערות.
תמיד איזשהו משהו שנחמד לראות. אז זה התאנה שלנו, שהיא מסמלת הרבה מהישראליות. מתוקה מאוד, והענפים שלה יש למלא איזשהו חספוס מאוד מיוחד. זה ארץ חיטה, שעורה, גפן, תאנה ורימון. הבא שלנו זה רימון. רימון, הפרי הכי מהודר, הכי מלכותי הזה, עם הכתר. יש לו, בראש השנה אנחנו כותבים אותו ואומרים שירבו זכויותינו כרימון, כי הוא מלא באיזה כמה גרעינים יש ברימון? 613, נכון מאוד, 250 בערך. ספרתי פעם, כשהייתי קטן. אומרים 613 כי זה מספר יפה, אבל אין פה... האמת, רגע, יכול להיות שברימונים של ארצות הברית יש 613, לא, פה לא ספרתי, אני אפתח את זה ואני אספור, אני אגיד לכם מחר. כל פעם הרבה יותר גדול, אבל כשהייתי בארץ זה לא היה 613, זה היה בין 200 ל-400, משהו כזה. פרי מאוד מלכותי, מאוד מודר, מקשט כל דבר, שמים את זה על... אפילו מוזכר לנו כשרוצים לקשט את בגדי הכהן הגדול, זה פעמון ורימון, ממש מפארים כל דבר עם זה. שאת הקליפות, אחרי שפותחים אותו, את הקליפות שלו משתמשים בזה לצביעת בדים. כשהילדים אוכלים את הגרעינים הם גם משתמש לצביעת בדים שאנחנו לא רוצים, אבל זה עדיין, זה שהוא צבע מאוד מאוד חזק. אם כבר אנחנו בענייני מלחמה וכו' בארץ, אז רימון ורימון. שמעתי אגדה, אני בטוח שיש פה יותר דוברי שפות שיכולים לענות לי על זה. שמעתי פעם שבכל שפה הפומגרנד וגרנד זה אותו דבר. יש פה דוברים שמכירים, אם משום אתם יודעים איך אומרים רימון יד בשפה אחרת, אל תגידו למה אתם יודעים את זה, אבל אם אתם יכולים לאשש לי את השערה הזאת, אני אשמח. אז זה הרימון, ושנפרה ונרבה, שירבו זכויותינו כרימון, ושלא נצטרף, ושלא נדע, ושלא נלמד עוד מלחמה. זה הרימון. זה ארץ חיטה ושעורה וגפן ותאנה ורימון. ארץ זית שמן. הזית. הזית זה אחד מהדברים הכי מזוהים עם ארץ ישראל, זה חברת עץ הזית שעושה שמנים. מבחינת פוליטיקה, כל פעם שהערבים ויהודים רבים ביניהם איפשהו, אז חוץ מזה שהם הורגים אחד לשני, הם או זורעים או שותלים עצי זית או חותכים עצי זית. זה זית מאוד מאוד, בנצרות יש את גת שמנים בירושלים, שזה כאילו הזית של ישו. כמובן עלי הזית מהיונה שלוקח, שמסמלת את השלום. זית, הרבה זיתים. אנחנו קוראים לקטיף זיתים. מוסקים את הזיתים בסביבות חנוכה, ואת הזיתים או שאוכלים אותם ככה, או שמכינים מהם שמן זית המפורסם שלנו, שהוא, אם זית הוא זה, אז שמן זית זה בכלל הכי חנוכה כמובן, ואם יש לי תוניסאי, זה כל הזמן שמן. עכשיו תגיד לי מה אתה רוצה להכין, אז הכל ממש שמן, יש לנו מלא שמן בתרבות. וזה גם משלים לנו את השילוש הקדוש של שולחן השבת, שחוזר בהרבה מקומות. בשולחן שבת יש לנו את החלות של החיטה, נכון? את היין של הגפן ואת השמן של הדלקת נרות. נכון? אז השמן, או בתנכית, ונתתי גשמכם איתם יורה ומלקוש, ואספת דגנך תירושך ויצהרך. דגן תירוש ויצהר, דגן תירוש ויצהר, דגן תירוש ויצהר. בעצם לא רק שולחן שבת, כל חג זה מדליקים נרות, עושים קידוש, אוכלים חלות. זה חוזר על עצמו שוב ושוב. רגע של עברית, עם זיתים. מה יש לי ביד? כלום, נכון מאוד. פיזיקאים, יש פה הרבה אנשים מהנדסים. יש דבר כזה כלום או ריק? לא, אז אין דבר כזה כלום. אז מה זה? אין דבר כזה ריק. אז מה זה כלום? זו אגדה מעניינת שאומרת שזה כלום. מה זה לום? לום זה יחידת אור. זוכרים שלוקחים, מי שמכירה פעם איך מכינים שמן זית, לוקחים את זה לבית הבן, יש אבן מאוד מאוד כבדה שמפריחה וקוטשת את הגרעין. למה? כי בגרעין יש קצת שמן זית. כמה שמן זית? ממש טיפה, אבל שעדיין אפשר להדליק בזה אור. כמה אור אפשר להפיק משמן הזית שנמצא בגרעין? לום. לום זה יחידת אור. תלכו להום דיפו, תקנו מנורות, ימדדו את זה בוואט ובלומן. חובבי הארי פוטר, היא ממש חשוך פה. מה אני עושה עם השרביט? לומוס.
נכון? לום ולום ולום, הכל מגיע מאותו כלום. אז בעצם אין דבר כזה באמת לום, אבל זה כלום. אבל כל אחד הוא אור קטן וכולנו אור איתן. מעט מאור מגרש הרבה מן החושך. אז זה הזיתים שלנו, שנפרה ונרבה כשתילי זיתים. והדבר האחרון, אחד לפני האחרון, התמר. זה משהו מאוד מעניין, צריך פה את העזרה באמת של המהנדסים. יש פה מהנדסי מים? לא, יופי, אז אני יכול לדבר כמה שבא לי. התמר, יש את העץ ויש את הפרי. נתחיל מהעץ. מה אמרת? איך קוראים לקטיף של תמרים? גדיד. גודדים את התמרים, גדיד תמרים. אם לארץ ישראל יש צמח שהוא הדגל של הארץ, זה תמר. אם זה מתחיל מהסיפור של ארבעת המינים, כפות תמרים, וכשישו נכנס לירושלים, יש כפות תמרים, יום ראשון של התמרים. וכשהרומאים, אחרי מרד בר כוכבא, מחריבים את ירושלים, הם מוציאים מטבע, שכתוב שם ג'ודאה קפטה, יהודה נכבשה, והמטבע הוא עץ דקל מאוד גבוה, ויש שם את חייל רומאי מעל אישה יהודייה. 2000 שנה אחר כך, כשמוצאים את הלירה הראשונה, אתם עושים ג'ודאה ליברה, מדינת ישראל מוצאים את ג'ודאה ליברה ועץ תמר, מה שמתגלגל להיות 10 שקלים שלנו, שעץ התמר מאחורה, ותמר ותמיר בעצם מסמל גדול וחזק. וכשרחל המשוררת יושבת על שפת ים כנרת ושם הרי גוליה משה את היד וגע בם, שם על חוף הים יש דקל, שפל, צמרת, סטור שיער הדקל כתינוק שובב. אז דקל ודקל והרבה הרבה דקלים, ותמר זה אחד השמות, תמר ואיתמר. אז זה עץ הדקל. עכשיו איפה התמר גדל? בארץ, בבקעה. בבקעה זה מקום מאוד מאוד נמוך ומאוד מאוד צחיח, אין שם כמעט בכלל גשם. אבל עץ תמר שותה משהו כמו קוב מים ביום. שזה המון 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 מים. אבל איך עץ תמר ששותה קוב מים ביום? במקום שאין בו גשם בכלל, יכול להיות מאיפה המים. אז ברוך השם יש הרבה מאוד אנשים שגרים בצד המזרחי של גב ההר, ומורידים הרבה פעמים את המים, וזה זורם. וממש בסינון מאוד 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 מינימלי, זה לא זורם ככה, זה זורם בתוך טפטפות, והם משקים עם זה. תגידו רגע, איך יכול להיות? אבל זה כל כך מתוק, איך זה יכול שותה מים? הם שותים ממש ביוב. המים, העץ יש לו איזשהו מנגנון מאוד גבוה, והוא פילטר מאוד מאוד מטורף שהוא שותה את הביוב והוא מוציא פרי. עכשיו אם זה היה לימון או משהו כזה ניחא, זה לא לימון, זה דבש. זה ממש הסילן, זה ממש ממש מתוק. 5785 שנה אחרי שהיום השלישי לבריאה שהתמר גדל, מדינת ישראל יש לה ישראל מתייבשת, נכון? קוראים את זה ישראל מתייבשת, ואז פתאום ישראל הפסיקה להתייבש. למה? כי מתפילים מים ואנחנו מעצמת מים מטורפת. האם המצאנו את זה? גילינו את זה. עם כל הכבוד, אנחנו פה ב-2025 שותים מים מותפלים מהים. יש פה תמרים שכבר עושים את זה 5,000 שנה, והם לא רק מוצאים מים בסדר, הם מוצאים מים ממש ממש טובים. זה התמר והדבש. נסיים, נסכם את זה בדבר כזה. אז מה היה לנו? היה לנו גשם, נכון? בחשוון יורד ועד גגי רקד, בכסלו נרקיס הופיע, בטבת ברד, ובשבט חמה הפציעה ליום אחד, והדר עלה ניחוח מן הפרדסים, בניסן הונפו בכוח כל החרמשים, באייר הכל צמח, ובסיוון הבקיר ולקח אותה ביקורים לירושלים, בתמוז ואב שמחנו אחר קציר, ובבוא אלול אלינו ריח סתיו עלה, והתחלנו את שירנו מההתחלה, בתשרי נתן הדקל פרי שחום נחמד. מה אנחנו יכולים לקחת מזה פה היום, ט"ו בשבט תשפ"ה, בוולנטיינס דיי 2025, פה בגרייטר וושינגטון. אפשר להגיד שהמצב בארץ הוא די ביוב, נכון? אבל אנחנו לא שם. כאילו פיזית אנחנו לא שם כרגע. האם אנחנו יכולים להיות התמר שמוציאים ממש ממש טוב ומתוק? לא, כי בשבילו תמר צריך להיות דקל ולשתות ביוב. אז זה בשבילם. עכשיו, כמו שאמרת, כנסת ישראל באמת חוגגת היום יום הולדת, בט"ו בשבט. ואם יש איזשהו זמן בהיסטוריה, כמה חשבנו שכנסת ישראל מסתכלת למעלה על האמריקאים,
אז נראה לי שהשבוע הזה ספציפית יותר מאי פעם כנסת ישראל שם מסתכלת עלינו פה על וושינגטון. אז אמרנו שהתמר אנחנו לא יכולים להיות, אבל מה אנחנו כן יכולים להיות? אנחנו יכולים להיות, כשמסתכלים עלינו, אנחנו יכולים להמשיך להתווכח על דברים קטנים ולריב על כל מיני שטויות, או להגיד שאנחנו רק רוצים לעשות דברים טובים, או רק ללמוד תורה, או כל מיני דברים כאלה. תבחרו אתם מארבעת המינים או משבעת המינים מה הכי מתחבר. אבל מה שאנחנו באמת יכולים להיות, זה גם כשהכל שחור, ולא שחור, שהכל ריק מסביב וערום ושום דבר לא גדל, אנחנו יכולים להחליט להיות השקדים. שהדבר היחיד שפורח, ושקד זה למה יוליה נטעה את השקד על הקבר של ולנטינו? כי זה מסמל על ידידות ואהבה. יכולים להראות שאנחנו מתכנסים פה, לא יודע מה בחרתם, מה לא בחרתם. אם בחרתם פה בארצות הברית, פה בארץ, לא משנה מה, יכולים להתכנס פה בפאב ישראלי, גם בגרייטר וושינגטון, ולאכול שקדים, וכשהסתכלו לנו פשוט נגיד, אנחנו פשוט בוחרים להיות חברים ממש טובים ולהפיץ אהבה לכל אויבינו. אז ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הטוב והמיטיב. חגים שמח.